אחד הדברים שאנחנו מתמודדים הרבה זה להרגיש, לקבל ולהבין את השני. מכיוון שכל אדם יש לו את העולם שלו, את הנפש שלו, את הרגשות שלו, את המחשבות שלו. כאשר אנחנו נפגשים, ובפרט שיש איזו קרבה עם מישהו שהוא שונה מאיתנו, קשה לנו לקבל את זה. אחד המקומות שהכי אנחנו, הכי הרבה אנחנו מתמודדים עם זה, זה בבית היהודי, בין בעל ואישה. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא לכתחילה ברא, כמו שכתוב בפרשת בראשית, זכר ונקבה ברעם. מה הכוונה זכר ונקבה? שתי מהויות נפרדות שונות במהותם. הזכר זה האיש שונה במהותו מן האישה. לכן הדבר, בגלל שאנחנו כל כך שונים במהותנו, זה מאוד מאוד קשה הרבה פעמים בכל מיני מצבים לקבל את השני בגלל השוני. מה המידה שצריך? הרבה הרבה סבלנות. הרבה סבלנות והקשבה. לפעמים האדם חושב, רגע, מה אני צריך להקשיב לשטויות האלה? גם האיש חושב את זה, הבעל חושב את זה כלפי האישה, גם האישה חושבת את זה כלפי בעלה. מה אני צריכה להקשיב לשטויות האלה? אבל צריך להבין, זה לא שטויות, זה שונה. בגלל שזה שונה, זה לא מתקבל בעינינו. לכן הסבלנות וההקשבה הם יסוד מאוד מאוד גדול בתוכנו לקבל ולהבין את השני. ובאמת שאדם עובד על שתי הנקודות האלה של הקשבה ושל סבלנות והקשבה, על ידי זה הוא מתחיל להבין גם את השני. כי יש אפשרות כן להבין את השני, רק זה עבודה. ואנחנו זוכים לזה על ידי הסבלנות וההקשבה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.